מה זה שחייה? וואו, קודם כל, עשיתי את הסיגל. סיגל כזה בסדר שיהיה... כרונולוגי. כן, עשיתי בסיגל. אחרי זה עושיתי סיגל בערבית, שהכנתי בטק של סבא שלי, זכרו לברכה, שלא הכרתי. אז נכנסתי גלגלה, זה היה שיר ראשון של ערבייה בערבית, שקצת לפליס חלט. אחרי זה השקתי מופע נכבה לפיירוז, הזמרת הלבנונית האגדית. הבייטק. לגמרי, הבייטק. זה היה... הופעתי עם המופע המכבה הזה בכל הארץ, היה מדהים. ואחרי זה אמרתי, טוב, עשיתי את הערבית, עכשיו אני רוצה להתחיל לחזור לחלום הגדול שלי. הבינלאומי. ולהתחיל לכתוב שירים באנגלית. התחלתי לכתוב שירים באנגלית, התחלתי לעבוד עם טל קורר על ההפקה, על כל הזה. איזה גיל התחלתי לכתוב שירים? הולך לצחוק עליי. פעם ראשונה שכתבתי שיר הייתה כשהייתי בת 6, והייתה מין תחרות כזאת בערוץ הילדים, משהו על קטנטנות או משהו כזה, על טלפופל הקטנטנות, וכתבתי מילים לאיזה שיר שלהם. זאת פעם ראשונה שכתבתי שיר. כן. אז התחלתי לכתוב שירים, ואז הגיעה אליי המנהל שלי היום, שהיא עירית אנגל, שיש לה חברת תקליטים בניו יורק, והיא עובדת עכשיו באנגליה המון. והיא חברה טובה של טל, אז הוא הכיר בינינו תוך שבועיים, הגיס אותי ללונדון, חתם את זה, והספקתי מאז להוציא שני סינגלים שנכנסו לטופ 10 במצעד המיוזיק וויק צ'ארט באנגליה. הם היו סיפור הצלחה בכל המועדונים ובכל הקלאב והדאנס סין באנגליה. בארץ קצת פחות, אבל אני גם יכולה לשים את האשמה עליי. לא כיוונתי לארץ, גם פחות עבדנו עם יחס בארץ, מאוד עבדנו עם... לא כיוונו לשם. הספקתי גם לחמם את קווין בארץ, ולפני כמה חודשים אלישה קיז שיתפה סרטון שלי בכל הסושיאל מדיה שלה, פייסבוק, אינסטגרם, טוויטר, וזה היה כאילו החלום שלי, כי ב-The Voice שרתי באודישן שיר של אלישה קיז, ופתאום אחרי, פול, אחרי 3 שנים היא הוציאה... ועכשיו אני מוציאה את השיר הזה. אז מה, ספרי עליו פתאום. השיר הזה הוא יותר, הוא כבר לא לכוון לדנס ולקלאב בסין באנגליה. הוא יותר לבוא ולומר, קוראים לי ליגה, והשיר שלי זה אומר פופ, ואני רוצה להיות בכל הסצנה הבינלאומית של המון. ואת השיר כתבתי עם מישהי בשם מייגן קוטונה, שהיא כתבה את רוב השירים של ליטל מיקס, של ביטל ספירס, דניאל ראטר, אולי מרס. צעיר שהתחיל כבר לעבוד עם ז'נל בונה, עם אן מרי, וקוראים לו נייטסטאר. אז ישבנו כזה, היה לנו סשן כתיבה בלונדון, וכתבנו את השיר הזה, והשיר לא יצא לי מהראש כל הלילה, לא יכלתי לישון שבוע שלם. הייתי רק עם לישון עם אוזניות כזה, עם כושר, עם גשם כזה, רק כדי להוציא את השיר מהראש. והחלטנו שהשיר הזה הולך להיות השיר הבא, והוצאנו. גם אני כל כך מתרגשת מהשיר הזה, שהחלטנו שגם ניתן לו את הצ'אנס פה בארץ ונעשה כזה. מה החלום שלנו? החלום שלי זה לשיר כל החיים. את החלום הזה? לגמרי. ושאיפה מקצועית? כשחיממתי את קווין, היו שם 57,000 איש. וכולם שרו איתי, כמה שירים ששרתי, הם שרו איתי. והקול של הקהל ששר איתך, זה הקול הכי יפה בעולם. אני רוצה שהקול הזה, שילך לישון איתו כל לילה, או אחרי זה הקול הופעה ש... מתי האלבום? האלבום אמור לצאת בסוף השנה. איך הוא נקרא? הוא נקרא Walking on a Tightrope, שזה הולכת על חבל דק. ובואו לכולם שאני הולכת על חבל דק. לא משנה איפה, אם זה כאן, אם זה בלונדון, אם זה באנגליה, אם זה באירופה. הולכת על חבל דק. ויש גם שיר נושא שגם כתבתי עם אוסו ואייל באנגליה, אבל השיר זה לרעיון הבא. אה, כן. זה סגור